אז מה קורה צופים יקרים? כאן היום אני יואב וניב פה איתי. היי. אנחנו פתחנו ערוץ חדש. מי שלא מבין איך קוראים לזה, זה קיצור של play games. קיצור, אנחנו נשחק מיינקראפט, אני אצא למיינקראפט בעיקר, ניב ישתתף גם, וניב הוא ישחק קומבט ועוד הרבה, קומבט ארמס ועוד מלא משחקים, יש לו הרבה. אבל גם אנחנו נפתח שרת של קיץ. נקרא גם טקית. וזה, ועוד כמה דברים. ולא רק אנחנו נהיה בסרטונים, יהיה גם חברים שלנו. אתם תשמעו בקומבט, אני ועוד חבר בשמו עידו. טוב, אז נראה לך שזהו? טוב, אז בקיצר, תודה שצפיתם, תנו לייק, תנו סאבסקרייב. רגע, איפה אתה? תעמוד פה. ותרשמו. ברור, זה סאבסקרייב. רגע, נעשה את זה ככה, נבדל. איפה אתה? עצור רגע. בוא לידי. טוב, יאללה ביי.